הדבר הבא שאנחנו הולכים לראות זה את נושא הקסקיידינג. פירוש CSS זה Cascading Style Sheet, או בעברית גיליון עיצוב מדורג. אבל מה זה אומר המילה קסקיידינג? המילה קסקיידינג מתארת דרגות שבהם הדפדפן שם את העיצובים שלנו על קובץ HTML, כאשר הדפדפן מחפש עיצובים מסוימים, שם אותם, ולאחר מכן מחפש עיצובים אחרים שיכולים לדרוס את העיצובים הקודמים. לכן חשוב לנו בתור מעצבים להבין איך הדפדפן חושב ואיזה עיצובים שם על איזה עיצובים אחרים. בואו נפתח קובץ HTML חדש. נשמור אותו. ונחבר אליו קובץ CSS. נשים אותם אחד ליד השני, כך שניתן לראות בבת אחת את שניהם. אז בואו נבין מה הדבר הראשון שהדפדפן שם על קובץ ה-HTML מבחינת ה-CSS. מה שנעשה זה נבנה פסקה. לפני שאני אתן לה בכלל עיצוב, בואו נסתכל איך הפסקה הזאת נראית. נריץ את הדף, ואנחנו יכולים לראות שהטקסט הוא שחור. האם חשבתם פעם למה הטקסטים by default הם בצבע שחור, לינקים הם by default בצבע כחול, וכברת מחדל יש ללינק מתחתיו קו תחתון, למה כל הדברים האלה מצוינים by default מבחינת הדפדפן? אז הסיבה היא שלדפדפן יש כמובן ערכי default עבור כל התגיות האלה. אפשר להתייחס לזה כאילו שזה איזשהו קובץ CSS defaulty שהדפדפן קודם כל שם על התגיות שלנו. לאחר מכן הוא מכיל את העיצובים שלנו. אז אפשר לראות שבתור שכבה ראשונה הדפדפן שם ערכים שהם default. עכשיו בואו נדרוס אותם. נלך לקובץ ה-CSS שלנו, ונגדיר עיצוב עבור פסקה. נבחר כרגע סלקטור של element name selector, כלומר השם P, בכדי שיחול על כל הפסקאות. ניקח צבע ירוק, ונקשר את ה-HTML עם קובץ ה-CSS שלנו. נשמור ונראה רק שבאמת העיצוב שאנחנו נתנו דרס את העיצוב הדיפולטי. ואנחנו רואים אכן שהטקסט הפך להיות ירוק. אוקיי, אבל מה באמת הדירוג כאן? אז מה שקורה זה דבר כזה. בוא נניח שהייתה לי עוד פסקה מבחינת עיצוב בעלת צבע אחר. מה הדפדפן עושה כאשר הוא רואה עיצוב ולאחריו עוד עיצוב שדורס אותו? אז כמובן שאחד ידרוס את השני, אבל מי ידרוס את מי? בואו נבדוק. נראה שהדפדפן לקח את האדום בסופו של דבר ועלה על הירוק. אז מה הדפדפן עושה? הדפדפן מתחיל לעצב מלמעלה למטה, כאשר כל עיצוב שהוא נתקל בו דורס את העיצובים הקודמים. אנחנו יכולים לראות גם שאם אנחנו שמים פה עיצוב, ששניהם נמצאים באותו הבלוק, העיצוב השני ידרוס את העיצוב שהיה לפניו. בואו נבדוק את זה. ונראה כרגע שהצבע הוא כחול. הדפדפן ממשיך ומחפש עוד עיצובים בשביל לדרוס את העיצובים הקודמים מבחינת השכבות.
אם היה לי כאן עיצוב של סטייל, שגם מתייחס לפסקאות, וגם הוא שולט על הצבע שלהם, אז אנחנו יכולים לראות שהדבר הזה, המרון, ידרוס את כל הקודמים, מפני שמבחינת הדפדפן הוא הולך מלמעלה למטה, ונתקל בעיצוב הזה, שזה העיצוב האחרון שידרוס את כל היתר. בואו נרפרש, ונראה שכרגע הצבע הוא מרון, כלומר חום. יש לשים לב שהסיבה שהעיצוב הזה עלה לעיצובים הקודמים, היא בגלל שמבחינת הסדר או המיקום, הוא נמצא אחרי העיצובים הקודמים, בגלל שהלינק שמפנה אליהם נמצא לפני העיצוב של הסטייל הזה, שנקרא Embedded. אם אני אקח את הלינק הזה ויעביר אותו למיקום שהוא אחרי עיצוב ה-Embedded, אנחנו יכולים לראות שהדפדפן קודם כל שם את העיצוב ה-Embedded מבחינת הדף כי הוא הכי למעלה, ולאחר מכן הכיל את כל העיצובים שנמצאים באקסטרנל. זאת אומרת שהעיצוב שאמור לדרוס את הכל כרגע זה העיצוב הכחול. בואו נבדוק את זה, נרפרש ונראה אכן שהטקסט הוא כחול. זאת הסיבה שחשוב תמיד לקחת את הקישור של הלינק, ובמידה ויש לי עיצוב אמבדד בדף, לשים אותו מעל לעיצוב האמבדד, בכדי שהעיצוב האמבדד שכנראה הוא יותר ספציפי עבור הדף שלי, ידרוס עיצובים קודמים שיכולים להיות בקובץ CSS חיצוני. לאחר מכן, מבחינת המיקומים, הדפדפן ממשיך ומחפש האם יש מיקום עוד יותר קרוב לתגית, והכוונה היא ל-inline styling, ומתבצע כמובן על ידי attribute style שקיים בפסקה. בואו ניתן צבע צהוב ב-inline, ונראה כרגע שהצבע הצהוב אמור לדרוס את כל היתר. נשמור, נחזור לדפדפן ונרפרש, ונראה שהפסקה שלי צבועה בצבע צהוב. אם ככה, עד עכשיו ראינו שיש מעין שתי שכבות. שכבה ראשונה זה ערכים דיפולטיים שהדפדפן שם על כל התגיות. שכבה שנייה מתבצעת על פי מיקומים, כאשר הדפדפן הולך מלמעלה למטה, וכל עיצוב שעולה על עיצובים קודמים שהוא נתקל בו, דורס את העיצובים הקודמים. השכבה השלישית שהדפדפן מחפש, זה שכבה לפי ספציפיות של הסלקטור. אנחנו כרגע השתמשנו רק בסלקטור שנקרא Element Name Selector. שהסלקטור הזה, סך הכל הוא שם הפסקה, או שם התגית יותר נכון. אם עכשיו אני אוסיף עוד סלקטורים אחרים, ובואו אפילו נוסיף אותם למעלה, נראה מה הדפדפן עושה מבחינת העיצובים עצמם, כאשר עיצוב אחד יכול לעלות על עיצוב אחר. אז מה שנעשה, זה נבנה סלקטור עבור קלאס. נבנה כאן סלקטור שנקרא paragraph design, והוא class selector, נקודה מציינת לי class selector. ניתן צבע aqua, נשמור, וניתן לתגית את הקלאס הזה. עכשיו, חשוב להבין, למרות שהקלאס עולה מבחינת החוזק שלו על element name, עדיין אנחנו הולכים לראות את הצהוב. תכף נבין למה, אבל בואו קודם כל נסתכל על זה. אני חוזר לדפדפן, מרפרש, ועדיין אני רואה את הצהוב. הסיבה היא מפני שאכן יש סלקטור שהוא יותר חזק מסלקטור אחר, לדוגמה, קלאס יותר חזק מ-element name, אבל העיצוב של inline עולה עליהם, והוא יותר חזק בסופו של דבר מקלאס סלקטור או מסלקטורים אחרים. אז בשביל להמחיש את עניין הסלקטורים, בואו נוריד את ה-inline.
ונראה מה יש לנו פה כרגע. יש לנו בלוק עיצוב שמוגדר על ידי קלאס, שנקראת paragraph design. נתתי את הקלאס הזאת לפי, לפסקה. לאחר מכן יש עיצובים נוספים, אבל העיצובים האלה מתבצעים על ידי element name selector. למרות שהelement name selector נמצא מבחינת סדר אחרי הקלאס, הקלאס עדיין הולך לדרוס אותם, ומי שיהיה פה הכי חזק כרגע זה יהיה הקלאס הזה, והצבע אמור להיות אקווה. בואו נשמור, נחזור לדפדפן ונרפרש. נראה שהצבע הוא אקווה. זאת אומרת שעיצוב של קלאס דרס עיצוב של element name. עכשיו נגדיר עיצוב יותר חזק שנקרא ID. ניקח צבע כסף. נשמור. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לתת את ה-ID הזאת לפסקה. זאת אומרת שעכשיו לפסקה יש גם ID שנקראת par-ID, גם class שנקראת paragraph design, וגם עיצובים שונים של element name עבור פסקאות. מה שייקח בסופו של דבר זה העיצוב של הסילבר, מפני שסלקטור שהוא ID הוא יותר ספציפי עבור תגית מאשר סלקטור שאינו class, שעדיין יותר ספציפי עבור תגית מאשר סלקטור שהוא element name. אם אנחנו נרפרש כרגע, אנחנו אמורים לראות את הצבע כסילבר, צבע כסף. בואו נרפרש, ונראה אכן שהצבע של הפסקה הוא כסף. אם כך, מבחינת השכבות, שכבה ראשונה הייתה שכבה דיפולטית שהדפדפן שם על כל התגיות, שכבה שנייה זה עיצוב על פי מיקום בקבצים, כאשר מיקום מאוחר יותר דורס מיקום מוקדם יותר, ושכבה שלישית זה שכבה על פי רמת הספציפיות של הסלקטורים, כאשר הכי חזק זה ID, לאחריו class ולאחריו element name. יש לשים לב שעדיין inline עולה על העיצובים האלה מבחינת הרמת הספציפיות. השכבה השלישית שקיימת, סליחה, הרביעית שקיימת, זאת שכבה שנקראת important. בואו נשים אותה פה. ניקח עכשיו עיצוב נוסף עבור פסקאות שהוא element name, כלומר העיצוב הכי פשוט, וגם הוא נמצא הכי למעלה. כלומר, מבחינת המיקום הוא יעוצב ראשון, וכל אחת אחרת יוכל לדרוס אותו. נגדיר color. ניקח איזשהו צבע, לדוגמה אורנג', ונגדיר סימן קריאה important. ברגע שעשיתי עיצוב important, העיצוב הזה עולה על כל העיצובים הקודמים שהיו עד עכשיו, כולל עיצוב של inline. בואו נשים פה עיצוב של inline. יש לנו פה עיצוב של inline שהיה אמור לעלות על הכל, שזה סגול בהיר, ולאחר מכן נתתי עיצוב עבור פסקאות כתום, אבל רשמתי סימן קריאה important. important דורס הכל. בואו נבדוק את זה. נרפרש ונראה אכן שהטקסט הוא כתום. אם כך, עד עכשיו היה לנו שכבה ראשונה עיצוב דיפולטי שהדפדפן שם, שכבה שנייה עיצוב על פי מיקום, שכבה שלישית עיצוב על פי רמת ספציפיות, שכבה רביעית important, ובדפדפנים מסוימים קיימת עוד שכבה. לדוגמה, בדפדפן אופרה קיימת שכבה שנקראת user define, וזה אומר שהיוזר, כלומר משתמש הקצה, יכול להחליט שכל הלינקים לדוגמה הוא רוצה לראות אותם בצבע צהוב, ואז הדפדפן ישים את מה שהיוזר בחר, אבל זה נמצא רק בדפדפנים נדירים כמו אופרה. לכן בגדול ישנם ארבע